מה שתראו הכל היה באמת. רק שימו לב לסגנון. עשית סרטים ידועים שאני מכירה? אני מצלם משהו אישי בשביל מישהי. עכשיו אני במדבר. איך הייתה הדרך לפה? אני חייבת להגיד שאני מאוד אוהבת את הסרטים שלך. מאיפה באים לך הרעיונות? פעם מההתרגשות של הלילה, היום מהטעם הרע של הבוקר. אך לפני שאני אשכח, יש טופס. האמת שזו טעות שלא הכתימו אותך לפני זה. ככה אנחנו מאשרים את קיום ההקרנה. בלי זה אי אפשר לשלם לך. וואו. ואת הצבא עשיתי בצפון, גבול סוריה-לבנון. כשעוד כבשנו את לבנון, אני מבוגר. חריגים, מה זה חריגים? חריגים לטעמי. לטעמנו, לטעם המשרד. הם לא אוהבים דעות לשלהם. תביאו אותי מדברת, תקליט אותה. אומרת מה? אומרת כמה שיותר. אנחנו עבדים. הכל פה של הבנקים. כולם פשטו את הרגל. אז איך אתה פה? אני השטן, המתעלל. ואם הנושא הוא מדינה שמקיעה מתוכה את כל השונה ממנה ולעולם לא אוספת אותו חזרה, אם מישהו מתקרב אליי, אני שולח. עכשיו נשבור לך את הברך. אמא שלי, שכותבת איתי את התסרטים לסרטים שלי, תמיד אומרת, בסוף הגיאוגרפיה מנצחת. היא אומרת את זה מהמקור ישראל.